אדם צריך להיכנס לחשיבות המלך, כמה המלך חשוב. למלך בגשמיות נותנים לכל אחד להיכנס כל היום, ואם יש לך 5 דקות ביום, זה לא חשוב? ודאי שזה חשוב. גם אם נכנסת 5 דקות ביום, כבר דבר עצום. אז אותו דבר צריך להיות גם לגבי מלך מלכי המלכים. רק ההבדל בין מלך בשר ודם למלך מלכי המלכים, שמלך בשר ודם מגולה חשיבותו. חשיבות מגולה. תארו לעצמכם. אתם נכנסים לארמון בקינגהם. איזה ארמון עצום. וכמה חיילים וכמה משרתים. כל זה עושה רושם גדול מאוד על האדם. אז ממילא, אם ייתנו לו 5 דקות עם המלכה, זה יהיה לו תענוג עצום מזה. אבל למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא רואים שום דבר. לא ארמון, לא צבא, לא משרתים, לא, שום דבר, לא רואים שום דבר. הכל נסתר. לכן הסיפור הוא קשה. אז אדם צריך להפעיל מחשבות אמונה. הוא אומר, כמה רוממות רוח יש לאדם הזה, בו בעת שהוא רואה שיש הרבה אנשים שלא די שלא נותנים להם להיכנס למלך, אלא כלל לא מספרים להם שהמלך נמצא כאן בעיר, ושיש אנשים שיש להם יכולת לדבר עם המלך. רוב האנושות אין להם שום מושג בכלל מזה שיש מלך, והמלך נמצא כאן בתוך המציאות. ואתה או את כן קיבלתם את הידיעה הזאת שיש מלך. מי נתן לכם את הידיעה הזאת? המלך בעצמו. כמה זה חשוב? מיליארדים לא יודעים את זה, ואתם כן יודעים את זה. ושאפשר לדבר עם המלך, ויש אפשרות לתקשר איתו. כמה זה חשוב? הרי רוב האנושות בכלל לא יודעים מזה. אפילו אנשים חרדים שומרי תורה ומצוות, כשאני בא להם עם רעיונות כאלה, יש מהם שלא שמעו רעיונות כאלה אף פעם. רק מה? חונכו. חונכו להניח תפילין, לשמור שבת, פשוט. חונכו לסבב מסוים של פעולות. זה מותר, זה אסור. אבל לדבר עם המלך ולהרגיש את המלך, בחיים שלהם לא שמעו דבר כזה. אז ככה שאנשים ששמעו דבר כזה, זה ממש יחידי סגולה. אפילו העולם החרדי, רוב האנשים לא יודעים מזה. זאת אומרת, שמודיעים לך, שלפו אותך עם פינצטה מתוך מיליארדים, ומודיעים לך שיש מלך בעולם. איזה חשיבות זאת? ומודיעים לך שאתה יכול לדבר איתו. אתה יכול להיכנס אליו, איזה דבר זה?